שמי רן ברביק, אני מפתח PHP שעובד בחברת HP Software, ולא כפי שהייתם יכולים להבין מהשלט, מפתח HP שעובד בחברת PHP. אני מקים שם יחד עם עוד חבר צוות אחד פרויקט מאוד ייחודי בדרופל, שהיא בדרך כלל לא משמשת לאנטרפרייזס מהסדר גודל הזה. ואני הולך לדבר כאן על אחסון מידע ב-HTML5. עכשיו, אני יודע שבשם של ההרצאה רשום WebSQL מול IndexedDB. אני אלך להיכנס לזה, אבל בחלק האחרון של ההרצאה אם יהיה לי זמן, ואני אסביר גם עוד מעט למה. אחת מהבשורות היותר מעניינות ש-HTML5 מביא איתו, הוא בעצם אחסון נתונים בצד לקוח. כאשר HTML כולל בחובו אמצעים ממש מגניבים ושימושיים לאחסן מידע בצד לקוח. עכשיו, מה זה בעצם אחסון מידע? פרויקט HTTP הוא stateless. מה זאת אומרת? once השרת מגיש לנו מידע, מיליסקנד אחר כך שוכח מי אנחנו מה אנחנו. בשביל לפתור את הבעיה הזאת, בנטסקייפ המציאו לפני המון המון שנים, תקופת אנו בנו, המציאו מכזה דבר שנקרא קוקיז. ואנחנו משתמשים בזה בעצם עד היום. קוקי זה הם האמצעי העיקרי שלנו לאחסון מידע היום. אגב, אני לא נכנס בהרצאה הזאת להסבר למה בדיוק אנחנו צריכים לאחסן מידע בצד לקוח. אני מניח שכולם יודעים למה צריך לאחסן מידע. יש מישהו שלא יודע למה צריך לאחסן מידע בצד לקוח, שיצביע עכשיו? אני אצביע אחר כך. יופי, נמלטתי מהזרקור. עד היום השתמשנו בעצם, אפשר להחליף את הצוגה, בשתי דרכים עיקריות לאחסון מידע בצד לקוח. ראשונה, עוגיה שמבוססת JavaScript. עכשיו, אני יודע שאפשר לנהל עוגיות גם בצד השרת, אבל אני מדבר כרגע בצד הקליינט בלבד. אז בואו נתייחד, נחשוב שיש רק JavaScript בעולם, אין PHP, אין .NET, אין שום דבר. אז בעצם יש לנו עוגיות מבוססות דפדפן, ועוגיות מבוססות פלאש. שנעשה בדרך כלל, אם אנחנו רוצים לעבוד עם JavaScript, אנחנו יוצרים איזשהו פלאש ומתממשקים אליו עם איזשהו API שאנחנו יוצרים או לא יוצרים. בצגת שנייה. עכשיו, יש כמה חסרונות מאוד, מאוד רציניים לעוגיות. החיסרון הראשון, מגבלת מידע 4 קילובייט, שזה לא הרבה. פעם זה היה המון, היום זה כבר כלום. דבר שני, זה API טיפה מסורבל. אני לא אומר שהוא בלתי אפשרי, ה-API, כי סך הכל כולנו עבדנו איתו, אבל זה לא ה-API הכי מגניב שיש בעולם, הוא די מבאף. סליחה שאני אומר את זה. והוגיה מבוססת פלאש, פעם לא הייתה שום בעיה. היום כבר אי אפשר לדעת כמה מהאנשים שמשתמשים באפליקציה, סלש אתר שלנו, יש להם בכלל פלאש. יש לנו את אפל, ההורים האלה שיש להם, סליחה. שאין פלאש אצלם במכשיר הקדוש והטהור והיקר שלהם, וזאת בעיה, לא כולם מתקינים גם פלאש בדפדפן שלהם, עם כל מיני סיבות, חלק מוצדקות, חלק לא. בעיה. לא משנה, יש כמה בעיות, אנחנו נדבר על זה אחר כך, אבל זה שתי בעצם בעיות העיקריות. תקן HTML5 נותן לנו בעצם שיטות חדשות לאחסון נתונים. השיטות האלה הרבה יותר מתוחכמות, הרבה יותר קל להשתמש בהן, והן ממש מגניבות. אני הולך באמת לדבר עליהן מהצד המאוד מאוד יישומי שלהן. זאת אומרת, אני בן אדם מאוד יישומי, ואני משתמש בשיטות האלה כבר עכשיו. שקופית הבאה. השיטה הראשונה שאני רוצה לדבר עליה היא local storage. כמה אנשים מכירים או השתמשו בזה פה? אוקיי, אז אתם הולכים מאוד להשתעמם בחמשת הדקות הקרובות. מי שלא, אני הולך קצת לדבר על זה. אז local storage היא דרך בעצם לאחסן נתונים בפורמט key value. זאת אומרת, key זה השם של הנתון, value זה הערך, שהערך יכול להיות כל דבר אחר. באופן שהוא די דומה לעוגיות, עד שה-API הרבה הרבה יותר נוח, ועוד מעט אני גם אדגים, אפשר לאחסן עד 5 מגה בייט לכל דומיין. אוקיי, זאת אומרת, יכולים להיות לנו המון המון key value, אבל ביחד זה 5 מגה בייט. לפחות בחום ופיירפוקס, לא יודע מה, איך האחרים. יתרון נהדר ונפלא ללוקל סטורג' זה התאימות שלה. היא תואמת לכל הדפדפנים המודרניים, שזה כרום, פיירפוקס, ספארי, אופרה, שכחתי משהו? לא. וגם, זה נתמך באינטרנט אקספלורר 8 ומעלה.
עכשיו, בהתחשב לזה שאינטרנט אקספלורר 6 נמחק מהמפה, יש פה מישהו שפיתח לאינטרנט אקספלורר 6 בשנה האחרונה? תלכו מהיקנים. אינטרנט אקספלורר 7 הוא בדרך להימחק מהמפה, 6.5% מהגולשים בישראל משתמשים בו, לאור נתוני חברת סטאט קאונטר, ולאט לאט הוא נעלם מהמפה. סביר מאוד להניח שאתם תשתמשו בזה בתקופה המאוד מאוד קרובה, או כבר עכשיו. אז מאוד מאוד שווה להכיר אותו, בואו נעבור למצגת הבאה. ונראה בעצם קצת את ה-API, כפי שאפשר לראות, ה-API ממש מגניב. יש לנו את אובייקט לוקל סטורג', מתודת set item key value, ככה אנחנו מחצנים את הנתון, איך שולפים אותו, יש get, משתמשים במתודת get, get key, אפשר למחוק את הנתון בעצם ב-clear key, אפשר למחוק את כל הנתונים, אני לא סגור על זה שזה עובד, בחיקת כל הנתונים עובדת בכל הדפדפנים, אבל באופן עקרוני, 4 פקודות בסיסיות שמאוד מאוד קל גם לזכור אותן וגם להשתמש בהן on the fly. אז אפשר לראות שממש קל ונחמד להשתמש בהן. יש למישהו שאלה על ה-API המאוד מאוד נוח הזה? כן? יש מה? כן, אני שמח ששאלת, זה אובייקט local storage, עוד מעט אני אדבר עליו כשאני אדבר איך מדבקים את הסיפור הזה. אז איך מדבקים אותו? בואו נעבור לשקופית הבאה, ככה עושים לו דיבאגינג בכרום, לכרום יש כלי פיתוח אדירים, דרך אגב, בכל מה שנוגע לאחסון מידע בצד הלקוח. אז אפשר לראות איך משתמשים, נכנסים לכלי הפיתוח, F12, כבר בגרסה החדשה של חום זה F12, או Shift Control J, Resources, נכנסים ל-Local Storage, זה מחולק לפי דומיינים, והקי וה-Value, זה הכל. אפשר לראות כאן איזושהי אשתות שהכנסתי, אפשר לראות שזה מקבל בעצם value ממש ממש נחמד וארוך. עד 5 מגה בייט. כן. לא. כמה שאני יודע, יכול להיות שאפשר, אבל הפעם פשוט לא עשיתי את זה, אז אני לא יכול להגיד. לא, זה לא נשלח ב-HTTP. נכנס, אוקיי, בואו נשאיר את העניין למתקדמים אחר כך עם העניין של הסרבר, אוקיי? אז איך מדבקים את זה בפיירפוקס, בפיירבג, קצת יותר מסובך, נכנסים לקונסול, רושמים local storage למטה, זה אובייקט קיים, ובום, נכנסים אליו, וככה גם אפשר לעשות שם איזושהי איטרציה ולבדוק מה קורה. למשל, אם ממש ממש מתחשק לך. אוקיי, ועניתי על השאלה? מעולה. עכשיו, חלק מכם התפתו, לא, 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 לא. חלק מכם התפתו לנסות להכניס ערכים באופן ישיר ל-local storage, עדיף מאוד להשתמש בסט ובגט, זה הנחיה של מוזילה, לא להכניס ערכים באופן ישיר ל-local storage, תאמינו לי, זה רק בריאות. עוד לא? שיטה נוספת שכדאי לדבר עליה זה session storage. היא מאוד מאוד דומה ל-local storage, אפשר להעביר אותה? אוקיי, מעולה. אז בואו נעבור על זה נורא נורא מהר. גם פה האחסון הוא בפורמט key value, ה-API מאוד מאוד נוח ופשוט. גם פה אפשר לאחסן עד 5 מגה בייט בנוסף ל-local storage. מימוש זה בכל הדפדפנים עובד מ-Explorer 8, כולל ומעלה. מבחינה חוקית זה לא נחשב קוגיה ואני אדבר על זה בהמשך. בואו נעבור הלאה ממש מהר, זה ה-API, כפי שאפשר לראות ה-API מזכיר משהו מאוד דומה שנקרא local storage. יש set, יש get, יש clear ויש clear all ששוב הוא לא עובד בכל הדפדפנים ומומלץ לא להשתמש בו. נעבור הלאה. ככה מדבקים אותו, שוב, כלי הפיתוח, resources, session storage, טלן, key ו-value, פה זה גם איזושהי שטות שהכנסתי מאתר דוגמה של אופרה, נמשיך הלאה, בפיירפוקס איך מדבקים את זה, משום, במקום local storage רושמים session storage ורואים בעצם את כל הברדק הנחמד הזה. אוקיי, נעבור לשקופית הבאה. עולה השאלה בעצם, אוקיי, יש לי local storage, יש לי session, למה להשתמש ב-session storage? מה הוא נותן לי? מה נותן לי local storage? למה יש שניים שבעצם הם נראים אותו דבר ונהגים אותו דבר? הנתונים שמוכסנים ב-local storage הם נתונים שמוכסנים לטווח ארוך, חד-חד ערכיים בדפדפן. מה זאת אומרת? החצנתי נתון ב-local storage, סגרתי את המחשב, התנתקתי מהאינטרנט, זרקתי את המחשב לים, הוצאתי אותו, ייבשתי אותו, פתחתי אותו, ה-local storage הוא שם, אם הארדיסק נשאר בחיים. כל עוד המשתמש לא עשה clear cache או clear whatever, ערכים שם. עכשיו, מה זה אומר? שאם יש לי שני חלונות פתוחים והם מנסים לגשת לערך, הערך הוא פר דומיין. הם מקבלו את אותו ערך. session storage זה פר טאב.
מה זאת אומרת? יש לי טאב, הכנפתי ערכים ב-Session Storage, סגרתי את הטאב, פתחתי אותו, אין ערכים ב-Session Storage. אוקיי, נשמע דבר די לייני, למה מישהו צריך Session Storage בכלל? או, אני שמח ששאלתם או לא שאלתם. זה מאוד מאוד שימושי לאפליקציות שעובדות בחלונות מרובים. אם אתם רוצים לאפשר לוגין למשתמש בשתי לשוניות נפרדות באותו דפדפן, Session Storage זה התשובה, כי הערכים הם חד-חד ערכים ללשונית, לטאב או לדפדפן. אם אתם יכולים להניח שהמשתמש עובד באפליקציה שלכם עם כמה חלונות פתוחים, כמו למשל מעבד תמלילים, ככה אתם יכולים למנוע התנגשויות, כי יש לכם בעצם שני אובייקטים של Session Storage, אחד לכל לשונית, והם לא מתערבבים, זה לא אובייקט אחד. אז זה בעצם, זאת הסיבה שיש לנו שני Storage, אחד Session ואחד Local. למי שיש שאלות? כן. Session Storage נתמך בכל הדף לפעמים? מ-Explorer 8, כולל ומעלה. אפשר לציין שגם ה-Session Storage הם ספציפי מאוד ודומה לגמרי סכמה. כלומר, בין ה-HTTP ו-HTTPS. נכון, הערה מאוד יפה, ותודה עליה. אוקיי, אז אם אתם משתמשים ב-HTTPS, אז תזכרו את זה. כן. האמת היא שאני אף פעם לא עברתי את ה-5 מגבייט, אני מתאר לעצמי שיש איזושהי בעיה. אוקיי? אני אולי נעשה ניסוי ונבדוק, אני פשוט לא זוכר שקראתי את העניין הזה בדוקומנטציה, כי פשוט באפליקציות שפיתחתי והשתמשו בזה, אף פעם זה לא היה יכול להתקרב בכלל ל-5 מגבייט. שאלה טובה? כן. יש אירו. אז יש אירו. רגע, כן. כן, אתה יכול לקחת אובייקט, לעשות לו JSON Stringify ולדחוף אותו פנימה. אוקיי. יש להם מה? לא, כל עוד המשתמש לא מוחק את זה, כמה שאני זוכר, כן? לא, זה אותו, עד כמה שאני זוכר, זה אותו דומיין. סאב דומיינים, אין הבדל, יכול להיות שאני טועה פה, עד כמה שאני זוכר. כן. זה לא, עד כמה שאני יודע, זה לא עובר לסרבר, אולי אתה יכול לקרוא לזה מהסרבר, אבל פה אני אדבר רק על קליינט כרגע. אוקיי, אני... צורך העניין, אנחנו אנשי קליינט פה, לא משנה אם אנחנו מדברים .NET או PHP או whatever, מה שבא לנו. אוקיי, בוא נעבור הלאה. כן. שאלות נוספות או שאפשר להמשיך הלאה? אוקיי, בוא נמשיך הלאה. דרך אגב, יש דוקומנטציה נהדרת בכלל לכל הפיצ'רים של HTML5 באתר של מוזילה, בכלל פיירפוקס, לפי דעתי דפדפן שמאוד מאוד כדאי להשתמש בו בפיתוח. אולי כלי פיתוח של כרום קצת יותר טובים, אבל הדוקומנטציה שלהם נהדרת. בואו נעבור למצגת הבאה. אז בעצם דיברנו על אחסון של... רגע, כמה זמן עוד נשאר לי? אז בעצם שיטה נוספת שכדאי לדבר עליה, שהיא לא אחסון של key value, זה AppCache. או Application Cache, השם המלא שלה, אני קורא לה AppCache. אז את זה כבר אפשר לפתח כבר היום בעצם. כאשר כל הדפדפנים המודרניים, זאת אומרת, Chrome, Opera, Safari, Firefox כמובן, תומכים בה. מי שלא תומך בה זה Internet Explorer, גם 9. מ-10 הוא אמור לתמוך כבר, לפחות לפי מה הטסט סוויט שלהם שיצא. אבל יש יתרון מאוד משמעותי. אם הדפדפן לא תומך בזה, אז הוא פשוט נהנה מיכולת פחותה של ניהול קאש. אז הוא סובל מאינטרנט איטי ועלוב, אבל הוא כבר אמור להיות רגיל לזה, כי הוא משתמש באקספלורר, אז זה לא כל כך משנה. אז אפשר להשתמש בזה בעצם כבר היום. ומה שהוא נותן לנו זה בעצם יכולת שליטה מאוד מאוד מתקדמת בקאש. עד כדי יכולת לאפשר גישה, ממש גלישה באופליין ואפילו פולבקים ופשוט אפשר לעשות עם זה דברים שמאוד מאוד יפים להאיץ את חוויית המשתמש. אני לא צריך לבוא ולהגיד לכם כמה חשוב ניהול, עוד שנייה, ניהול קאש נכון. רגע, אני מיד אכנס לזה. אוקיי, ניהול קאש נכון, מה הוא יכול לעשות בעצם לנו כמשתמשים וכמנהלי האפליקציה? קודם כל זה חוסך לנו משאבי שרת. ובאפליקציות גדולות כל חיסכון של קילו בייט אחד שווה המון, אני לא צריך להגיד לכם כמה.
הוא נותן למשתמש חוויה מצוינת, כי הקבצים סך הכל הוא לא צריך ללכת ולהגיע אליהם, הם נמצאים אצלו, אז הוא מקבל גם חוויה מהירה הרבה יותר, וכמובן הוא מאפשר לו גלישה באופליין, שזה דבר נהדר, זה סך הכל חלק גדול מהאנשים גולשים באמצעות טלפונים סלולריים, ובארץ לא תמיד יש רשת אלחוטית זמינה, והאינטרנט הסלולרי יקר, ואז אתה מגלה חשבון של 10,000 שקל, ואתה בבעיה. אז בעצם אנחנו נותנים אפשרות לגולש לעבוד בלי חיבור לאינטרנט, וכולל אפשרות לפולבקים. כרגע יש מגבלה גם פה של עד 5 מגה בייט, לפחות בכרום, בפיירפוקס אני לא סגור שיש לה מגבלה הזאת. אז איך עושים את זה? נעבור למצגת הבאה. איך אנחנו משתמשים בניהול של קאש? עכשיו, התשובה לשאלה שלך, כן, זה קאש של דפדפן רגיל שאנחנו יכולים לנהל אותו. כן? מה? עוד פעם, כל הדפדפנים המודרניים. אם יש לך אקספלורר על המובייל, אז א' אתה בן אדם מאוד מעניין. אוקיי, אבל כל הדפדפנים המודרניים, כמה שאני יודע, כל הדפדפנים של מובייל תומכים בזה, לא בדקתי. אוקיי, לא פיתחתי למובייל אפקש, רק לדסטופ. אז כפי שאמרתי, איך משתמשים בזה בעצם? אנחנו צריכים לגרום לשרת שלנו, פה אני אכנס קצת לסרבר סייד, להגיש בעצם את הקובץ, כל קובץ עם סיומת אפקש, בעצם להגיש אותו מסוג טקסט קאש מניפסט, אוקיי? צריך לעשות הגדרות בשרת, בהתאם למערכת ההפעלה של השרת עושים את ההגדרות. עכשיו אני רואה שחלק מכם תופסים את הראש ואומרים מה עכשיו אני אכנס לשרת, אני אתחיל פה לעשות הגדרות על השרת שלי וגם ככה עציץ אדמין, אני מפחד לדבר איתו כי הוא מעלה את המחיר כל פעם. זה כל כך פשוט שאני הולך אפילו להדגים את זה פה בשלושה שקפים. בואו נעבור לשקף הבא, איך עושים את זה בלינוקס? כמה אנשים הם אנשי לינוקס פה? אוקיי, כמה אנשים משתמשים בשרת של לינוקס? 2, אוקיי. אוקיי, בשרתי אפאצ'י, שיש בהם מוד רירייט, מוסיפים את השורה R-Type Text Cache Manifest, אפקש אל קובץ ה-HD Access. כולם מכירים את HD Access, יכול כל מי שמפתח על לינוקס. רוב השרתים עובדים, רוב שרתי אפאצ'י מפגים לעבוד עם HD Access, פשוט מוסיפים את השורה הזו ל-HD Access שנמצא ברוט, ואז זה עובד, מאוד פשוט. אם יש לכם אפאצ'י שאין בו מוד רירייט, סביר מאוד להניח שיש לכם את זה רק אם אתם אנשי לינוקס שמתפעלים שרת משלהם ולא עובדים בשארד, פשוט מוסיפים למיין.טייפס, לקובץ הזה, את ההגדרה הזאת. אם יש לכם שרתי NGINX, אתם מוסיפים את ההגדרה הזאת פשוט במקום אחר. סליחה, את ההגדרה הזאת, טקסט קאש מניפסט אפקש, אל מיין.טייפס שנמצא במקום אחר ב-NGINX. אם אתם מפעילים לינוקס שאין בו אפאצ'י ואין בו NGINX, אלא יש בו משהו אחר, אתם לא צריכים אותי שאני אסביר לכם איך להוסיף את זה. ב-IAF, אפילו עוד יותר פשוט, יותר מסובך, תראו מה אתם אוהבים, נכנסים ל-IAF Manager, לוחצים על Mind Type, עוברים למצגת הבאה, לשקופית הבאה, לוחצים על עד ומוסיפים בדיוק את אותו הדבר, זה ממש ממש פשוט. אוקיי, אז כבר זה לא נראה כל כך נורא, כן? לא, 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 אתה חייב להוסיף את זה. אוקיי, אם אתה, נכון, אתה צריך להוסיף תגיד ה-HTML Manifest, אני אגיע את זה בהמשך, אתה חייב לגרום לשרת להגיש את הקובץ כ-Manifest Upcash, אחרת הוא לא, זה לא עובד. איך בודקים את הסיפור הזה? בואו נעבור לשקופית הבאה. פה אני הרצתי על הלינוקס המקומי שלי בבית, CORL-I, ואני אקבל content type שווה text cache manifest, אני חושב שאפשר לעשות את זה גם עם המון כלים אחרים שפשוט בודקים את השם של הקובץ. אני פשוט משתמש ב-CORL, אבל גם אם אתם אנשי Windows אפשר להשתמש במה שרוצים. עוד דרך טובה לבדוק אם אתם הגדרתם את ה-content type כמו שצריך, פשוט ה-app cache לא יעבוד לכם. אם ה-app cache לא עובד לכם, זה 99% הסיבה שזה לא עובד. אז איך עושים את זה? בואו נעבור הלאה. אוקיי, אחרי שהגדרנו את זה, אנחנו נוציאים איזשהו mine.upcache או whatever.upcache איפה שבא לנו, אני בדרך כלל שם את זה ברוט, ועושים את הקישור באמצעות תגית manifest, כולם רואים את זה? בדף ה-HTML שלנו. וואי, אני חייב לשתות אחרת אני. סליחה, כן. אוקיי, עכשיו נשאלת השאלה, מה יש בדיוק ב-my.upcache המסתורי הזה? אוקיי, קישור עשינו, שברנו את הראש של הדפדפן,
מה יש בתוך המיי אפ קש הזה? איך אנחנו יכולים עכשיו לנצל את הכוח של הקש ולהפוך אותו לשלנו? בואו ניכנס למיי אפ קש. מיי אפ קש אפשר לעבור לשקופית הבאה. הוא חולק לשלושה חלקים עיקריים, כמו בצבא בעצם. אחד, קש. בחלק של הקש, אנחנו בעצם מכניסים את כל הדפים והמשאבים, לא רק דפים, שאנחנו מורים לדפדפן לטעון לתוך הקש. פולבק, דפים שאנחנו מורים לדפדפן, להגיש למשתמש במידה והוא מנסה לגשת למשאבים שלא קיימים כאשר הוא מנותק מהאינטרנט. למשל, הוא מנסה לגשת לאיזשהו דף שהוא לא קיים בקש, אני יכול להגיש, לתת לו דף שנקרא offline.html, ובו כתוב, אדוני, תתחבר לאינטרנט, תוכל לראות את האפליקציה בטקסט זה או אחר. נטוורק, דפים שאנחנו מורים לדפדפן לא לשמור בקש לעולם. עכשיו, את הדבר הזה, כל מי שאי פעם ניסה להערים על הקש, באמצעות הוספת פרמטרים של גט לכל מיני CSS'ים ותמונות, יודע מצוין למה זה כל כך חשוב. אוקיי, זה נשמע די אבסטרקטי, בואו נעבור לדוגמה אמיתית, נעבור לשקופית הבאה. הנה קובץ אפקש. ממה הוא מורכב? קש מניפסט, כותרת בקפיטל שחייבת להיות. הערות עם השטג גוטמן, אני אסביר למה בדיוק צריך הערות. קש נקודותיים באותיות גדולות, כאן רשימה של המשאבים. שימו לב, זה יכול להיות קבצי CSS, יכול להיות קבצי JavaScript, יכול להיות תמונות, יכול להיות דפי HTML, בעצם כמעט כל מה שבא לכם, אל תתקילו אותי עם קבצים מאוד מתוחכמים כמו האם זה תומך ב-FLV, אני לא בדקתי את זה. אבל זה אמור לתמוך כמעט בכל קובץ שהוא. פולבק הוא יותר מעניין, יש לו שני חלקים. חלק ראשון, המשאב שאליו אני רוצה לתת. כן. כן, מן הסתם. לא, מה זאת אומרת? לא נכון, אתה יכול לשים גם דינמי, אבל לשמור אותו בקש. אתה יכול לשים פה דף PHP, לצורך העניין. הוא פשוט, אתה לוקח סיכון שאם אתה עושה שינויים בדף הדינמי, הגולש לא יראה את זה. זאת אומרת, לא סיכון, אלא זה סיכון ודאי. אני רק רוצה לעבור, לסיים לעבור, ואז אני אתן זמן לחפוק, אני יודע שזה קצת מהיר. פולבק, השם של המשאב, השם של דף ה-HTML שאני מגיש לגולש, כאשר הוא נסה להיכנס לדף שלא קיים. אוקיי, למשל, אם יש לי, פה למשל הגדרתי את הרוט, offline.html. זאת אומרת, אם המשתמש ינסה להיכנס לדף שלא נמצא אצלו בקש, הוא יגיע לדף offline.html, שבו אני מסביר לו, תשמע בחוץ, תתחבר לאינטרנט. אוקיי, נטוורק, פה אני ממש רושם, כאן שמתי דפים דינמיים שאני לא רוצה שהאפליקציה שלי תעשה להם קש, כמו login.php או update.php. עוד כמה דגשים קטנטנים, אין פה ויילדקארד. אין ויילדקארד, אין כוכבית. בנטוורק אתה יכול לשים כוכבית, ואז בעצם הוא דורש מהמשתמש להיות מחובר לאינטרנט במקרה ואין לו דפים בקש. כל דף שהמניפסט מקושר אליו, אתם לא צריכים להכניס לקש את כל הדפים שלכם בעולם. אם המשתמש נכנס לדף מסוים והוא מקושר למניפסט, הוא נשמר בקש באופן אוטומטי, לפחות בפיירפוקס. עכשיו אני יכול לענות לכל השאלות. כן? אני דף שרציתי אותו בקש, ועכשיו אני לא רוצה אותו. יפה, אני עוד מעט אתייחס לזה כשנדבר על רפרוש הקש. אוקיי, שאלות נוספות על המבנה? כן? מה שוב, סליחה? נכון. כי ככה, אם פיתחת פעם אפליקציה, אז ב-100% נתקעת במצב שהדפדפן החוצפן הזה שומר לי דברים בקש, אני לא רוצה שישמרו בקש. כמו למשל תמונה שהיא דינמית, אבל הדפדפן המאפן שומר אותה, ואז אני צריך להוסיף לה מה אני צריך לעשות, להוסיף לה פרמטר עם מספר אקראי. דוגמה טובה? מספיק? מעולה, שאלות נוספות? כן. אמרתי שאין ויילדקארד. כוכבית זה רק בנטוורק, והוא מסמן משהו אחר לגמרי. גם אני שומר מה? או, שאלה טובה. שאלה מצוינת, אוקיי? תשמע, זה מאוד מאוד תלוי באפליקציה שלך ולמי שאתה מייעד אותה. ברור לך שזה דרך הרבה הרבה יותר נוחה מאשר הדר. אוקיי, כי א', אתה יכול לגשת לזה בעצם עם עורך טקסט ולשנות את זה בלי שבור את הראש. אבל זה לא תלוי בכל הדפדפנים. אוקיי, אז העצה שלי,
גם וגם. אני לא השתמשתי בהדר, בבקש, שהשתמשתי בזה. אז לא עלית בעיות אלה. אוקיי, לא כל תשובה אני יודע לדברים. צריך פשוט לבדוק בדוקומנטציה. כן. לא. לא, עוד מעט אני אסביר בדיוק למה ואיך זה עובד. כן? עוד שנייה אני אסביר. אוקיי, איך אני מרפרש את הקש. מה? עד כמה שאני יודע, לא. כן? לבדה, אין וויילד קארד בכל קורסה? אין. ומי רוצה סמן תקיעה שפורט מוצאים כאילו רוצים מסוים? אז אתה צריך לעשות רשימה ארוכה? כן. אוקיי, לא לשכוח שאתה לא צריך לדפי את כל דפי ה-HTML, כי אם אתה רוצה לאפשר לגולש גלישה באופליין, כי כל דף שהוא נכנס אליו ויש בו קישור למניפסט, הוא מכניס אותו אוטומטית לקש. מה? וואי וואי וואי, נגמר הזמן? אחר כך, אחר כך, אני משן סיגר, אפשר לשאול אותי את כל, להפציץ אותי, חבל הזמן, אני מבטיח. בוא נעבור הלאה. לא, לא, לא נעבור, סליחה, תחבור. הרסת לי את ההפתעה. לא נורא. ככה, שאלו אותי, איך מפרשים את הקש? יפה. בדיוק בשביל זה יש לנו את ההערות. שימו לב מה יש לי כאן, קש ורז'ן 1.2. כמובן שאפשר לכתוב פה גם כל מה שבא לכם, גם טיימסטמפ, גם משהו אחר. כאשר קובץ הקש, האפקש, משתנה, הדפדפן נכנס אליו, מבין שהאפקש השתנה, מעיף את כל הקש, בונה אותו מחדש. כן, מרענן את הקש, ככה אתה תראה לנו לקש. זאת אומרת, מכניס איזשהו שינוי, אוקיי, בהערה או לא משנה מה, אתה לא חייב להכנס מספר גרסה, אתה סתם יכול לרשום מה שבא לך, וואף, הדפדפן מבין שהקובץ הזה שונה, בום, הוא עושה רפרש, מעיף את הקש וכל הרוחות. אוקיי, אנחנו קצרים בזמן, אז אחר כך אני אעשה סשן של סיגריה. אוקיי, אני ממש מצטער, כי... מה? בכל דפדפן. וואי, הזמן שלי יש לי עוד 3 דקות לעבור על אינדקס דיבי ו-WebSQL. נעבור, כי אין הרבה מה לעבור. יש דפדפנים שאם אתה מנסה להשתמש באפקש, וזה כרגע הדאונגרד שלהם, הם מודיעים לך. פה זה הודעה מתוך פיירפוקס. הוא שואל את המשתמש האם לאפשר או לא לאפשר. זה המגבלה העיקרית שלו, יכול להיות שזה ישתנה בעתיד, אני מאמין שכן. נקסט. אוקיי, איך מדבקים את זה מאוד מהר? בכרום טולס יש אפליקיישן קאש שאפשר לגשת אליו, נהדר. נזוז הלאה. רגע, לא תחזור אחורה. בפיירפוקס אין דרך טובה, אבל הקאש, יש גם API נהדר שאני לא אעבור עליו עכשיו, שאפשר לגשת אליו, לראות אם הגולש באופליין, מתי הקאש התרפרש, יש לו API אדיר בדוקומנטציה במוזילה, שווה להיכנס ולבדוק. בואו נעבור הלאה. יש לנו בעצם בהרצאה הזאת, הטייטל שלה היה WebSQL מול IndexedDB. למישהו יצא לגעת בהם ממש ממש מהר? יצא למישהו לפתח משהו על זה? מצוין, כי זה שיטות שאין דופ שלו זה עדיין. במהירות, WebSQL depreciated. אוקיי, הוא התבסס על SQLite, נתמך על ידי ספארי וכרום, אבל W3C הודיע שהיא לא תומכת פה. זאת אומרת, אם חשבתם לעשות SQL queries בצד הקליינט, תשכחו מזה. השיטה הבאה, IndexedDB, בואו נעבור הלאה. אוקיי? IndexedDB כרגע זה הפתרון המועדף להצבת מסדי נתונים בצד הלקוח. הוא נתמך כרגע בכרום, בפיירפוקס ובאינטרנט אקספלורר 10. כל אחד מהם מיישם את התקן בדרך שונה לגמרי. כרום ופיירפוקס כמובן מאוד דומים. בעתיד יתמך בספארי ואופרה. ה-API הוא very low level. כשאני אומר low level אני מתכוון ל-low level. כל callback וכל callback תצטרכו להגדיר אותו לבד. מסד נתונים הוא מונחה עצמים, זאת אומרת שונה מ-relational. מ-SQL. התקן ואימפלימנטציה מאוד מאוד לא מוגבשים. זאת אומרת, דוגמה שתעבוד בפיירפוקס, לאו דווקא תעבוד בכרום ולהפך. נמשיך הלאה. אז באמת רק כמה טעימות מכות, כי א' נגמר לי הזמן, וב' קשה מאוד להראות משהו יישומי בזה. בשתי השורות העליונות אני בעצם יוצר את רפרנס ל-IndexedDB. כפי שאפשר לראות, יש בעצם 3 אפשרויות, כי כל דפדפן קורא לזה בשם אחר. הלאה. פה אני בעצם מתחבר, וכמה שממש ממש נגמר לי הזמן ועוד שנייה רוצים אותי, נעבור רק לשקופית האחרונה. אוקיי, אפשר לראות שזה ממש ממש low level, ממש low level. בואו נזכור את ה... נעבור הלאה, עוד אחד? אוקיי, יופי. אני מצטער שככה אני נאלצתי את החלק האחרון שהייתי צריך להקדיש לו 10 דקות לרוץ מהר, אבל זה... אבל זמני עבר. כל מי שרוצה להיכנס לזה מוזמן, אחר כך אני פשוט מוריד סיגר בחוץ, יכול לבוא איתי. כל הדוגמאות יהיו באינטרנט ישראל, חלק מופיעות כבר עכשיו שם, וחלק יופיעו בעתיד מן הסתם, בשבוע שבועיים הקרובים. זה הכל, תודה רבה.
בוקר טוב כולם.